אוקיי, אנחנו עם קרן. קרן, בואי תעמדי כאן. אני אעמוד כאן. יופי, בואי נלך. אוקיי, בבקשה. אז כמה מילים לגבי הסוף שבוע שהיה לנו. אוקיי, הסוף שבוע שלנו היה נהדר. אין מילים בפי. מלבד זה שהיה סקס, סקס וסקס. אומייגאד. בקיצור, היה ממש מעבדת ועשינו שם תמונות, דפקנו תמונות שחבל על הזמן, פשוט לראות אותה. פשוט נהדר. ושזיהיתי פאזה בחיים שלי, שאני ככה, מה שנאמר, הכלילה, לוקחת את הדברים מאוד מאוד בצורה שטחית ורומנטית. ואני, אי אפשר לצרף חברה שתגיד לכם את מה שאמרת. אוקיי. טוב, אנחנו נעצור בזה. טוב, גציה, היה לי מאוד נעים לשוחח איתך. טוב.